הם לא יקראו לזה ירידה מהארץ, ואפילו לא רילוקיישן, אבל לא מעט ישראלים בחרו בחודשים האחרונים לעבור לחול, לפחות עד שהמצב יתבהר. נועם גולדברג שוחחה עם כמה מהם ושמע איך זה להסתכל על התקופה הכואבת שעוברת על המדינה מבחוץ. Welcome to another episode of One Way Costa Rica. Guanacaste. בלי פקקים, בלי העול הכלכלי וכמובן הרחק הרחק מהמלחמה. כך נראים החיים של גלב ואביטל בקוסטה ריקה הפסטורלית, לשם הם עברו שבוע אחרי פרוץ המלחמה. בעיקרון ההחלטה לעזוב הגיעה עוד לפני המלחמה, קנינו שטח בקוסטה ריקה, היינו אמורים לחכות לאישורים ולבנות באיזי, ואז רק לעבור. וההחלטה הוקדמה באיזה שנתיים בגלל ש... 7 באוקטובר שפשוט שבר אותנו. בחודשים שעברו מאז 7 באוקטובר, ישראלים רבים החליטו שנמאס להם. לא מעטים מהם ניצלו את ההזדמנות לרילוקיישן שתכננו בעבר, אחרים עזבו לזמן לא ידוע, לפחות עד שהמצב יירגע. מובן שלא רק המלחמה היא זו שגרמה לישראלים להגר. מעבר לקושי הנפשי ולכל הטירוף שהלך בחודשיים האלה, ליטרלי לא הכנסנו שקל, והחשבונות והכל המשיך אותו דבר. כן, זה לא עוצר המרדף. אבל למרות הקולות האלה והתחושה כי מדובר בגל גדול, מחקר חדש מלמד אחרת. האנשים ששוקלים להגר מישראל הם אנשים בעלי השכלה גבוהה מרביתם, והמשתייכים בעיקר למעמד סוציו-אקונומי גבוה. Stay tuned. אז נכון, מן הצד זה אולי נראה זוהר וקורץ וכמעט נטול דאגות, אבל חשוב לזכור שמעבר לארץ אחרת הוא תהליך מורכב, יקר, שלא מתאים לכולם, וודאי בימים שבהם האנטישמיות בעולם בשיאה.